הקטר שרצה לנסוע לרומא. כתב מאיר שלו. צייר ליאב צברי. באמצע העולם, בין יבשת אירופה ליבשת אסיה וליבשת אפריקה, נמצא הים התיכון. ובאמצע הים התיכון יש ארץ ושמה איטליה. ובאמצע איטליה נמצאת עיר הבירה היפה שלה, רומא. וליד הקצה של איטליה יש אי ושמו סיציליה. ובסיציליה יש קטר שמושך 3 קרונות. ובכל בוקר הוא נוסע מתחנה לתחנה, אוסף נוסעים ומסיע אותם לנמל. בנמל מחכה לו מעבורת. מעבורת היא אונייה עם דלת ענקית, שיכולה להעביר בתוכה מכוניות ומשאיות ואפילו רכבת. הקטר נוסע לתוכה עם 3 הקרונות שלו ועם הנוסעים, והיא מעבירה אותם בים אל החוף ממול. שם הם יורדים מהמעבורת, והנוסעים עולים על רכבת אחרת שלוקחת אותם לרומא. בכל בוקר, כשהרכבת לרומא יצאה לדרכה, ליווה אותה הקטר מסיציליה במבטו, ואמר בליבו, גם אני רוצה לנסוע לרומא. ובוקר אחד, אחרי שאמר זאת בליבו, אמר פתאום גם בקול רם, רומא כל כך יפה, גם אני רוצה לנסוע אליה. אמרת משהו? שאל מנהל התחנה. אמרתי שגם אני רוצה לנסוע לרומא, אמר הקטר. אי אפשר, אמר מנהל התחנה. התפקיד שלך הוא לחזור עכשיו למעבורת עם נוסעים לסיציליה. הם כבר יושבים בקרונות ומחכים לך. הקטר נאנח וחזר אל המעבורת. הוא היה עצוב, כי מאוד רצה לבקר ברומא. פעמיים ביום, בדרך אל הנמל ובחזרה ממנו, עבר הקטר ליד הר געש הגדול של סיציליה. להר הגעש הגדול של סיציליה קוראים אתנה. וכל הזמן הוא מעלה עשן, ואסור להרגיז אותו, כי אז הוא משליך סלעים עצומים ופולט לבה אדומה ורותחת, ואומרים שהוא יכול להחריב את כל סיציליה. בונג'ורנו וולקנו. בוקר טוב, הר געש, אמר הקטר להר. תראה, גם אני מוציא עשן, לא רק אתה. בונג'ורנו קטרינו, ענה הר הגעש אתנה לקטר. אבל אני מוציא הרבה יותר עשן, ואני גדול ממך פי 7,777. והקטר אמר, זה נכון, אבל אתה לא יכול לזוז, ואני נוסע, ואני כל כך נוסע, עד שיום אחד אני אסע עד רומא. עד רומא? התפעל הר הגעש אתנה. אני רוצה מאוד, נשף הקטר, אבל לא מרשים לי לנסוע אליה. למה לא מרשים לך? הם אומרים שזה לא התפקיד שלי. אני בטוח שבסוף תצליח, רעם הר הגעש אתנה. וכשתחזור מרומא, תספר לי מה ראית. אתה מבטיח? צ'או, צפר הקטר, אני מבטיח. בכל בוקר, כשהקטר חצה את הים במעבורת, הוא חשב, איך אצליח להגיע לרומא? הוא הבטיח למנהל תחנה שיסיע לשם נוסעים, והמנהל סירב לו. הוא ביקש מהקטר של הרכבת לרומא שיקח אותו, והוא אמר שאסור לו. פעם אחת הוא אפילו ניסה לנסוע לבד, ורדפו אחריו ותפסו אותו והחזירו אותו. ובכל יום הוא שב וחלף על פני הר הגעש אתנה. נו, כבר היית ברומא? ההר שאל אותו. עוד לא, ענה הקטר. ניסיתי ולא הצלחתי. בסוף אתה תחשוב על רעיון מוצלח ותצליח, אמר אתנה. אני בטוח. וזה בדיוק מה שקרה. הקטר חשב וחשב, ובסוף היה לו רעיון מוצלח. הוא לקח שרשרת עבה וחזקה, וכאשר הנוסעים שהביא מסיציליה עלו על הרכבת שנוסעת לרומא, הוא נסע קצת קדימה. ובשקט בשקט, על קצות הגלגלים, הוא התגנב והתחבר עם השרשרת שלו לקרון האחרון שלה. הוא התכווץ, הוא דמם, ואיש לא הבחין בו. מנהל התחנה שרק במשרוקית. הקטר של הרכבת לרומא ענה לו בצפירה אדירה.
והחל לנסוע. הוא הגביר מהירות, ושב וצפר, וסחב את כל הרכבת, ואת כל הנוסעים שיושבים בה, אבל לא רק אותם. כי מי היה מחובר בשרשרת שלו מאחוריה? נכון מאוד, הקטר מסיציליה, שכל כך רצה להגיע לרומא. הוא קצת פחד, כי מעולם הוא לא נסע במהירות כה מסחררת, והוא קצת רעד, כי הם דהרו על גשרים גבוהים, והוא ראה את התאומות שמתחת, והוא קצת נבהל, כי הם טסו במנהרות חשוכות כמו הלילה, בלי ירח, והוא החזיק בשרשרת בכל הכוח ולא ירפא לרגע, שלא ינתק וישאר לבד מאחורה, והלב שלו דפק, דפק חזק, חזק חזק, חזק חזק, דפק דפק, דפק דפק, גם הוא בכל הכוח, אבל הוא גם שמח והתרגש, כי ידע שהפעם הוא יצליח, שבסוף הדרך מחכה לו העיר היפה, רומא. וכשהקטר של הרכבת לרומא שרק שריקה גדולה מקדימה, הוא שרק מאחורה, אבל רק בלב, שלא ישמעו אותו ויחזירו אותו לסיציליה. ובאמת איש לא שמע את שריקתו, חוץ מילדים שהלכו לבית הספר ולגן וקראו, תראו, יש קטר גם בקצה השני שלה, וצחקו ונפנפו לו בידיהם, אבנטי, אבנטי, שפירושו, קדימה, קדימה, לרומא, קדימה, קדימה, לרומא, לרומא, לרומא. זו הייתה נסיעה ארוכה, ארוכה מכל הנסיעות שנסעה אי פעם, אבל בסופה הם הגיעו לתחנת הרכבת של רומא, שהיא התחנה הכי גדולה באיטליה, ויש בה עשרות רציפים, והמון רכבות יוצאות ובאות ממנה. הקטר מסיציליה ניתק את השרשרת, ניגש אל הקטר שהביא אותו, ואמר לו, גרציה, שפירושו, תודה שלקחת אותי לרומא. איך הגעת לכאן? התפלא הקטר. התחברתי לקצה הרכבת שלך, אמר הקטר מסיציליה. ובעליות גם דחפתי ועזרתי לך. לא הרגשת? הקטר צחק, ושרק לכל הקטרים האחרים שהגיעו לרומא מכל יבשת אירופה. תכירו, הנה חבר שלי, קטר מסיציליה שבא לבקר ברומא. היו שם קטר ענקי מפריז, וקטר עצום מברלין, וקטר אדיר ממוסקבה, וקטר כביר מברצלונה, וכולם שרקו וצפרו לכבודו ואמרו, ברוך הבא, בוא לבקר גם אצלנו. תודה רבה קטרים חברים, הוא אמר להם, אבל קודם מטייל קצת ברומא, כי עם כל הכבוד לפריז וברלין ומוסקבה וברצלונה, אין כמוה. אבל איך? הם אמרו לו, לקטרים אסור לנסוע ברחובות, אנחנו נוסעים רק על מסילות הברזל. לקטרים כבירים ואדירים כמוכם אסור, הוא אמר להם, אבל אני סתם קטרינו מסיציליה, ואני לא תופס מקום ולא מפריע. היה לו יום נהדר ברומא. הוא ביקר בקולוסיאום, והוא עבר מעל נהר הטיבר, והוא ביקש משאלה בפונטנה די טרוי, שמאוד מצא חן בעיניו, אף על פי שבמקום ערובה יש לה מזרקה, ובמקום עשן היא מוציאה מים. והוא הצטלם על המדרגות הספרדיות, והוא הלך למוזיאונים, והוא אכל גלידה נהדרת ב3 טעמים, ב3 גביעים, בפיאצה נבונה. וכל אנשי רומא אמרו לו, כמה נחמד שבאת, ומי היה מאמין כל הדרך מסיציליה. והנהגים עצרו לכבודו, ונתנו לו זכות קדימה. אבל בערב, כשהוא חזר לתחנת הרכבת של רומא, אמר לו הקטר שהביא אותו, הסתתר, הזהר, מנהל תחנת הרכבת של רומא מחפש אותך, וגם מנהל התחנה שלך מסיציליה הגיע, וגם מנהל כל הרכבות של איטליה בהנה, ושלושתם מאוד כועסים עליך. הקטר ניסה להסתתר באיזו פינה חשוכה, אבל מנהל תחנת הרכבת שלו מסיציליה הבחין בו וצעק עליו, הנה אתה! מנהל תחנת הרכבת של רומא צעק עליו, לאן נעלמת? ומנהל כל הרכבות של כל איטליה צעק עליו, מה אתה חושב לעצמך? הקטר מסיציליה הזדקף ואמר, לא נעלמתי, הנה אני, ביקרתי ברומא, ואני חושב לעצמי שהגיע הזמן לחזור הביתה. שלושת המנהלים כל כך נדהמו עד שלא אמרו מילה, והקטר הוסיף, ואם אתם רוצים, אני יכול למשוך אחרי 3 קרונות לסיציליה. מה? הם פערו 3 פיות ו6 עיניים. מה ששמעתם. תכף מיד הם התייעצו, ואז הם נרגעו, ואחרי שנרגעו אמרו, הוא צודק, חבל שייסע סתם
הרי בכל מקרה הוא נוסע לסיציליה. והם רתמו לו קרון אחד מלא מקרוני, וקרון אחד מלא ספגטי, וקרון אחד מלא מוצרלה, והוא סחב את כולם בלי בעיות כל הדרך הביתה. למחרת בבוקר, כשהקטר עבר ליד הר הגעש אתנה, הוא קרא, אתנה! אתנה! אתה איפה הייתי? לא, אמר אתנה. איפה היית? ברומא! הצלחתי! בדיוק כמו שאמרת. בראבו! שיבח אותו אתנה, ומרוב שמחה פלט עשן כמו 7,777 קטרים גם יחד. תיזהר בבקשה, אמר הקטר, כי מרוב שמחה אתה עלול להחריב את כל סיציליה. ומה ראית? נרגע אתנה. הבטחת שתספר לי כל מה שתראה ברומא. ראיתי את נהר הטיבר, ואת הקולוסיאום, ואת פונטנה די טרוי, והייתי במוזיאונים ואכלתי גלידה בפיאצה נבונה. אכלת גלידה ברומא? התרגש הר הגעש אתנה. אני כל כך רוצה גלידה מרומא, אבל תמיד אומרים לי שלא אצליח. כי אם מקרבים גלידה ללוע של הר געש, תכף ומיד היא נמסה. בסוף אתה תצליח, אמר הקטר. אתה תחשוב עד שיהיה לך רעיון ואתה תצליח. נכון מאוד, שמח אתנה. בהחלט, אמר הקטר. אצלנו ברומא יש גלידה נהדרת, ובפעם הבאה שאקפוץ לשם, אביא לך 3 קרונות ב3 טעמים מהחברים שלי בפיאצה נבונה.